עכשיו אנחנו נתחיל להקשיב אחד לשני ולנגן יותר טוב. תודה רבה, להתראות. ויולין רצתה להמשיך בדרכה, אבל פתאום היא נתקנה בקיר. היא הסתכלה למעלה וראתה שזה לא סתם קיר, זאת חומה ענקית. היא הסתכלה ימינה, היא הסתכלה שמאלה וראתה שומר. שלום! אין כניסה! אבל מה יעשה? אני חייבת להגיע למלך פרקי ולהביא לה את התרופה. תרופה? מה זאת אומרת תרופה? אני סופר טרום. אז מה אתה? אני השומר של כפר לוחמים, וכאן אין מקום לילדות קטנות. ובכלל, מה את עושה כאן? הייתי בכפר לילדים ונתונים במדינה מצחיקה, והייתי בכפר התפתחות לדברים במדינה מפוחדת. טוב, גם הבנתי. בואי, ואתן לך מנגינה של לוחמים. מנגינה כועסת. מנגינה בסטקטו. סטקטו. מה זה סטקטו? סטקטו. זה כשהצילים מחוטטים, מחוטאים, מקוצרים. שמאל, ימין, שמאל. לגאטו זה של צילים, הם ארוכים.